פרק א' ואדוני פקד את שרה כאשר אמר, ויעש אדוני לשרה כאשר דיבר, ותהר ותלת שרה לאברהם בן לזקוניו, למועד אשר דיבר אותו אלוהים. ויקרא אברהם את שם בנו הנולד לו, אשר ילדה לו שרה, יצחק. וימול אברהם את יצחק בנו, בן שמונת ימים, כאשר ציווה אותו אלוהים. ואברהם בן מאת שנה בהיוולד לו את יצחק בנו. ותאמר שרה, צחוק עשה לי אלוהים, כל השומע יצחק לי. ותאמר, מי מילל לאברהם, הניק אבנים שרה, כי ילדתי בן לזקוניו. ויגדל הילד ויגמל, ויעש אברהם משתה גדול, ביום הגמל את יצחק. ותרס שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק. ותאמר לאברהם, גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. וירע הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו, ויאמר אלוהים אל אברהם, אל ירע בעיניך על הנער ועל אמתך, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, כי ויצחק יקרא לך זרע, וגם את בן האמה לגוי אשימנו, כי זרעך הוא. וישכם אברהם בבוקר, וייקח לחם וחמת מים, וייתן אל הגר, שם על שכמה, ואת הילד, וישלחיה, ותלך ותטע במדבר באר שבע. ויכלו המים מן החמת, ותשלח את הילד תחת אחד השיחים, ותלך ותשב לה מנגד, הרחק כמתחווה קשת, כי אמרה אל אראה במות הילד, ותשב מנגד, ותישא את קולה, ותבק. וישמע אלוהים את קול הנער, ויקרא מלאך אלוהים אל הגר מן השמיים, ויאמר לה, מה לך הגר? אל תראי, כי שמע אלוהים אל קול הנער, באשר הוא שם, קומי שאי את הנער, והחזיקי את ידך בו, כי לגוי גדול אשימנו. ויפקח אלוהים את עיניה, ותרא באר מים, ותלך ותמלא את החמת מים, ותשק את הנער. ויהי אלוהים את הנער, ויגדל וישב במדבר, ויהי רובה קשת. וישב במדבר פרן, ותיקח לו אמו אישה מארץ מצרים. ויהי בעת ההיא, ויאמר אבימלך ופיכול שר צבאו אל אברהם לאמור, אלוהים עמך בכל אשר אתה עושה, ועתה הישבעה לי ואלוהים הנה, אם תשקור לי ולניני ולנכדי, כחסד אשר עשיתי עמך תעשה עמדי, ועם הארץ אשר גרת בה. ויאמר אברהם, אנוכי אישבע. והוכיח אברהם את אבימלך על אודות באר המים, אשר גזלו עבדי אבימלך. ויאמר אבימלך, לא ידעתי מי עשה את הדבר הזה, וגם אתה לא הגדת לי, וגם אנוכי לא שמעתי בלתי היום. ויקח אברהם צאן ובקר, וייתן לאבימלך, ויכרתו שניהם ברית. ויצב אברהם את שבע כבשות הצאן לבדיהן,
ויאמר אבימלך אל אברהם, מה הנה שבע כבשות האלה אשר הצבת לבדנה? ויאמר, כי את שבע כבשות תיקח מידי, בעבור תהיה לי לעדה, כי חפרתי את הבאר הזאת. על כן קרא למקום ההוא באר שבע, כי שם נשבעו שניהם. ויכרתו ורית בבאר שבע, ויקום אבימלך ופיכל שר צבאו, וישובו אל ארץ פלישתים. ויטע אשל בבאר שבע, ויקרא שם בשם אדוני אל עולם. ויגור אברהם בארץ פלישתים ימים רבים.